רומניה, יפה. עירה, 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 איזה... ארץ, כמה היא? ארץ ה... אחי, גיל 18, נטפה שם הכי בלי לדבר, אחי. רק להתעשק. בוא ננחת. לאקי לנדינג. בפטל, פטל, פטל. פטל? נירו, פה. אין פה הרבה לוט, אבל כאילו אין פה אנשים. בסדר, פשוט נהיה חונקים, פשוט נחנוק. אוי, נו, לא סובל את הנשק הזה. הנה פעם. זה בווגן. לא, זה לא פעם. רגע, אני פתח צ'אס. נו, פאמפ ירוק. אפיק. אפיק. הופה. ניר, יש פה זה, 6 מיני, בוא תיקח. פה, כאן בפנים ופה. פה ופה. יופי. אריאל, בוא קח, בוא. הנה אני. קח, קח זריס, קח. ניקח את הריסט? לא, לא סתם. לא, לא, לא. שיט. תבין לניר אם אתה לא משתמש. אני עדיין עם היער. הוא יותר חזק. זה 38, זה 32. סקר למעלה. מה מעניין היער? ניר, קח את הסקר. רגע. יאללה. ניר, תרוץ, אחי. איך הוא זה? איך הוא שמה? בטח הוא פתח לצלח מאוחר. או שהוא פשוט ירד למטה. טוב, טוב, ניר, ניר, בוא. לא, אני דף פחד, יש לי אמא למטה, אם אתה רואה פה. לא, יש לך. אין לי דף פחד. לאן אתה יורד, אחי? עוד שניה נפלתי, אל תבוא אחי, אל תבוא אחי. רקע, רקע. ניר, בוא. אין לי דף בחדר, יש למטה. הנה, איתי יביא לך, הוא למטה. אתה לא צריך לבנות, ממה, אני פשוט תתגלץ' על הזה. אחי, אנחנו על... נשאר 8 אנשים, אחי. יאללה, בוא. באמת? כן. כן. עכשיו זה מוריד 2 בערך, בפעם הבאה זה מוריד איזה 5, ואחר כך זה מוריד 10, בסוף. שזה נהיה ממש קטן. בואו, בואו, יותר ימינה, יותר ימינה, שלא יראו אתכם. אני שומע רעשים. אני שומע... תיזהרו מזה. שומע ריות, אחי. כן, בדיוק. שמעתי צרורות, אחי, שלי. הנה. שומע? בעצם גם לי יש סנייפר. כן, זהו, אני. בלוט לייק. תסתכל ממן אם אין שם עוד אנשים. ראיתי כמה. בואו לבנייה, בואו לבנייה מהר. יש גם שם לאנצ'פד וגם לוט. מסכן, אחי, הוא לבד. מה אכפת לי ממנו? שלוש. נשאר עוד 4 אנשים. יריות, יריות כאן. הוא פגוע, הוא פגוע. אנחנו יכולים, אנחנו יכולים. מה לעשות, שטויות? לא, הרגע, אחי. אריאל, איש אחרון, אחי. איש אחרון. זה האיש ההוא. איי!
אוקיי, הוא טוב אחי, הוא בונה טוב. אני מפיל אותו. אחי. נו, יש! איתי, ווין, איתי! זה הסרטון שלנו, חברים. מקווים שנהנתם.